ילד, יום הולדת, כתבה ריקי זקן. אני ילד, יום הולדת, היום כולו שלי. היום ראוי לשמחתי. אני ילד, יום הולדת, היום אני מוביל את הרכבת. וכל הכתרים מאחוריי שרוקים, שמחים אף הם בשמחתי. טו טו טו, טי טי טי, שמחים כולם בשמחתי. אני ילד יום הולדת, היום החג הוא שלי. טרילי דו, טרילי די, השיר הוא לכבודי. אני ילד יום הולדת, היום אלמד כל אחד את הריקוד שלי המיוחד. אקפץ לילי, ארקוד לילי, כי היום כולו שלי.